שלום וברכה. למה קשה לנו לקבל את האחר? למשל, במדינה שלנו יש שני מחלות בולטים שכל אחד יש לו דרך חיים משלו, צורת חשיבה, השקפת עולם, והם כל הזמן מתקוטטים אחד עם השני ולא מוכנים לקבל אחד את השני. יש סוג של עוינות כזאת ביניהם. והשאלה שנשאלת, מה המוטיב הפסיכולוגי שבעצם גורם לאדם לדחות את האחר? האמת שהתשובה נעוצה בתוך פרשת השבוע. בפרשת השבוע התורה מתארת לנו את יחסי הגומלין של יצחק ורבקה כלפי שני הבנים התאומים שלהם, יעקב ועשיו. התורה כותבת ככה, ויאהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. למה רבקה אוהבת את יעקב? לא כתוב, גם לא קשה להבין למה, הוא בצד שלה. אבל למה יצחק אוהב את עשיו? התורה מביאה טעם וסיבה, כי ציד בפיו. הוא היה אומר, אבא, תגיד, איך מעשרים דלק? איך, כמה צריך לקחת? איך מעשרים בלטות? איך מעשרים תבן? איך מעשרים מלח? יצחק, לפי הריח, אף על פי שהוא היה עיוור, יכל בעצם להבחין מי צדיק ומי פחות. אנחנו נראה את זה בהמשך הפרשה. אז מה, הוא לא הכיר את הבן שלו? הוא לא ידע שהבן שלו עושה עליו דאווינים, סתם שואל בשביל להתחבב עליו, או כי ציד בפיו כי היה בעצם מביא לו ארוחות, טעימות, בשביל אוכל. אז מה, האהבה של יצחק הייתה תועלתנית כלפי הבן שלו עשיו? האמת שהתשובה היא שיצחק ידע טוב מאוד עם מי יש לו עסק. אז מה זה הייתה האהבה הזו? מה זה והיה ויצחק את עשיו כי ציד בפיו? האדמו"ר מבעלז, הוא אומר שיש שני מקומות היסטוריים לעם ישראל, הר המוריה והר סיני. אבל ההבדל ביניהם שבהר המוריה הקדושה חלה עולמית. לנצח יש קדושה על ההר הזה, אבל על הר סיני הייתה קדושה רק לאותה שעה. בזמן שעם ישראל קיבלו את התורה, הייתה קדושה לא לגעת בהר, לא לנגוע בקצהו וכו' וכו'. ואחרי מעמד הר סיני, הקדושה היא פגה וחלפה לה. למה? אומר האדמו"ר מבעלז, שבהר המוריה, כשיצחק שואל את אברהם, הנה האש והעצים והיה עשה לעולה, אז אברהם אומר לו, אלוהים יראה לו עשה לעולה בני. בעצם יצחק הבין שהוא בעצם הולך להיות הקורבן, והתורה מיד אומרת, וילכו שניהם יחדיו. הם הלכו ביחד. יצחק הלך מתוך רצון ובחירה חופשית, הוא הלך ומסר את עצמו על גבי המזבח. ובגלל שהייתה פה הקרבה ומסירות נפש, על מקום כזה הקדושה יכולה לחול לעולם. אבל במעמד הר סיני, חז"ל אומרים שכפה עליהם הר כגיגית. התורה ניתנה בכפייה, וכשמשהו ניתן בכפייה, אין קדושה בדבר הזה. קדושה לא מחזיקה מעמד. זה כמו סלוטאפ שלא נדבק. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא אמר, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. מה זה בצלמנו כדמותנו? כמו האלוקים. אז מה זה כמו האלוקים? כמו התכונות שלו, אבל אנחנו לא מכירים את התכונות שלו. אבל כמה תכונות אנחנו מכירים? אחת מהן זה שאלוקים לא מושפע משום גורם זר. כל מה שהוא פועל ועושה זה מתוך רצון ובחירה חופשית. וכשהוא ברא את האדם, הוא אמר, בוא נברא את האדם מהחומרים הכי טובים שיש לי. בעצם מהתכונות שיש לי אני אתן גם כן לאדם. שכל מה שהוא יפעל בעולם זה יבוא מתוך רצון ובחירה חופשית. יצחק אבינו, שהוא אהב את עשיו, למה הוא אהב אותו? בואו נסתכל מה מפריע לנו, מה מפחיד אותנו שהילד שלנו ילך לצד השני. או, ניתן דוגמה, אבא חרדי מפחד שהילד שלו ילך למחנה החילוני, או הפוך. אדם חילוני אומר, לא, אני לא רוצה שהילד שלי ייחשף לשם, לא רוצה שהוא לא רוצה שהוא יחזור בתשובה, יתחיל להתנדנד בי עם נגיחות. לא רוצה. למה? מה מפחיד אותם? מה שמפחיד את האדם זה בגלל שהוא לא בטוח בדרך שלו, ובגלל שהוא לא בטוח בדרך שלו הוא מפחד שהצד השני יקרוץ ויקסום לבן שלו ואז הוא יעבור צד. יצחק אבינו, הוא היה הכי בטוח בדרך שלו, כי מי כמו יצחק אבינו היה מוכן לפשוט את צווארו על המזבח למען האמת שלו. כשאתה יודע את האמת שלך ואתה בטוח בה, אתה לא צריך להסביר יותר מדי. זה מקרין את האמת שלך החוצה, וגם הצד השני מרגיש שזו באמת האמת. ומי כמו יצחק אבינו יודע,
ללכת בדרך מסוימת, ולא משנה איזו דרך, זה חייב לבוא מאיפה? בתוך בחירה חופשית. זה לא יכול לעבוד דרך כפייה. אנחנו ראינו את זה בעקדת יצחק. ואז בעצם יצחק אבינו אוהב את עשיו, למרות שהוא לא הולך בדרך שלו. למה? כי הוא בטוח. הוא בטוח בדרך שלו, והוא לא מפחד לאן הבן שלו ימשיך משם. כי מה שהוא עושה, זה הכי טוב. ומה זה כיצד בפיו? כיצד בפיו? יצחק רואה שמאוד מאוד חשוב לעשיו הקשר עם האבא. אז יצחק לא דוחה אותו, נותן לו את הרגשה שהוא אוהב אותו בכל מצב. אנחנו לומדים כאן יסוד עצום לחיים בחינוך, ולא רק בחינוך, גם בתקשורת בין אישית עם אנשים. כשעומד מולך מישהו, אתה צריך לשחרר מהרצון לשלוט בו. אתה צריך לתת לו את הבחירה החופשית ללכת בדרך שהוא רוצה ללכת, כי בכפייה אף פעם לא עובד, כי בזה אלוקים ברא אותנו כמוהו. וזו לא חוכמה גדולה לאהוב את יעקב, כי יעקב הולך בדרך שלך. שבת שלום ומבורך.